בדרך הביתה עם מאיה חסון קראוט. כן, בשלל אירועי הקיץ שמתקיימים בעיר, אחד מהם הוא מופעים בגיא בן הינום. שני אומנים מהמובילים בארץ, ארקדי דוכין ודני רובס, ביטלו את השתתפותם. אנחנו רוצים להבין מה קרה. דודי פטימר הוא עיתונאי תרבות ומוזיקה של מעריב. שלום דודי. מה שלומך מאיה? אני בסדר גמור. מה קרה לארקדי דוכין ודני רובס? כן, תראי, זו תופעה די מוזרה, אני חייב להודות, כי הרי ידוע לנו שכשאומנים מבטלים הופעות בארץ, זה בעיקר אמנים מחול, בגלל ה-BDS, איומים וכו'. ופה זה למעשה איכשהו הם נקלעו לסכסוך פוליטי, כי ארגון פרי ג'רוזלם, ארגון שהוא ארגון שמאלני בקיצור, טוען שההופעות בגיא בן הינום אמורות הן בעיקר של ארגון ימני, למרות שמדובר בארגון, את יודעת, לשיפור העיר וכו', עמותת אלעד. רגע, של מי ההפקה הזאת? זאפה, ההפקה של זאפה. זאפה זה מועדון הרי ש... זאפה, פעם אחרונה שבדקתי, זה עסק פרטי, לא? בדיוק, ואם תשימי לב, בכל הארץ יש הופעות לזאפה, ולכן... יש גם זאפה בירושלים, אנחנו עושים להם פה פרסום בחינם, אבל יש גם זאפה בירושלים. נכון, וזאפה בתגובה טענו שהם לא מתעסקים בעניינים פוליטיים, וזכות האומן לבטל את ההופעה אם הוא רוצה. רגע, אבל אני לא מבינה, אז איפה נכנסת פה הפוליטיקה? מה קרה לדוכין ולרופה שהם הבינו שיש פה מעורבות של גורמים ימניים? כן, כנראה אמרו להם שאם אתם באים להופיע פה, אז אתם נוקטים עמדה, אוקיי? פוליטית ימנית. למרות שבתכלס מדובר בהופעה, מדובר במוזיקה, זה אף פעם לא אמור להפריע לאומנים, זה לא הפריע עד עכשיו. אבל רגע, דודי, בוא ננסה לחדד את הדברים. האירוע הזה הוא ביוזמה של עמותת הימין אלעד, או שהוא אירוע של זאפה? אני לא מצליחה להבין. זה אירוע של זאפה, שעמותת ימין אלעד משתתפת בהפקה. היא שותפה. נכון, אבל חשוב לציין שבהופעות עצמן ובפרסומים, וזה לא מוזכר המילה ימין. אין כאילו שום ציון פוליטי, שום קשר, מדובר במקום חדש, שנפתח והאומנים אמורים להופיע בו כחניכת המקום, בוא נגיד. ואיכשהו זה תפס... האמת שזה די מפתיע. דני רובס אומר בתגובה, וגם התגובה שלו קצת מפתיעה, אני חייבת להגיד, אינני פוליטיקאי, הוא אומר, אני מופיע בכל מקום בו רוצים לשמוע את המוזיקה שלי, אבל אינני מעוניין להכניס את האומנות שלי לקו אש של התנצחויות פוליטיות. אמשיך להשמיע את שיריי ואת דעותיי הליברליות והדמוקרטיות בכל מקום בו לא מעורב סכסוך פוליטי. שזה סותר, כי מדובר בבמה של הופעה, נגיד, קחי, אני לוקח אותך 20 ומשהו שנים אחורה, עצרת רבי, עצרת השלום. אף אחד לא באמת שם לב שזה, האומנים לא באמת התייחסו, אני שמאלני, אני מזוהה עם השמאל בגלל שאני מופיע בעצרת הזאת, לא. יש לך בשלוף את רשימת האומנים שכבר הופיעו? יש את הרשימת האומנים שיופיעו, שאמורים להופיע, שלומי קוריאט אמור להופיע שם, התיש הגדול, משה להב, אמור להופיע שם, והיו אמורים להופיע גם ארקדי דוכין ודני רובס, אז כנראה שנמצאו מחליפים. ארקדי, מטעמו של ארקדי דוכן אומרים שהדעתנות של ארקדי מתבטאת בשירים שלו כאקטואליה רגשית, ומדובר בדברים מובהקים שמוגדרים כמחלוקות פוליטיות, ארקדי נמנע מכך. מאוד מוזר. מוזר מאוד, כי את יודעת... ואפילו מאכזב, אני צריכה לו, אני חייבת להגיד. אני מסכים איתך, פוליטיקה לא צריכה להיכנס לעניין הזה בכלל, מדובר במוזיקה. אני חושבת שבזה שהם לא באים, הם הכניסו את הפוליטיקה לסיפור. נכון, לא היו צריכים להיכנע בכלל לכל מיני עזרות כאלו ואחרות, זה לא משנה. מאוד מפתיע. כן. טוב, חבל לכולם האמת. חבל להם שהם לא באים. כן. בדיוק. סיכמנו זה ככה. דודי פטימר, עיתונאי תרבות ומוזיקה של מעריב. תודה רבה לך. תודה לך.